שלום לכם וערב טוב, אנחנו כאן עם כל ענייני היום עד השעה 7. ראש הממשלה בנימין נתניהו מארח את ראשי ממשלות הונגריה וצ'כיה במלון המלך דוד בירושלים. הנה התמונות משם, אנחנו רוצים להגיד ערב טוב לכתבנו המדיני הלל ביטון רוזן, שלום לך. שלום, ערב טוב דניאל. מה קורה? הצהרה דרמטית באמצע היום, לפני כמה שעות היינו עדיין בענייני טיסות דרך ירדן, מה קרה מאז? כן, אז אני לא יודע אם מדובר בהצהרה דרמטית, אבל אפשר אולי לכנות את זה צונאמי מדיני. לאחר שקנצלר אוסטריה הגיע לכאן בשבוע שעבר, הוא פרגן לראש הממשלה על כך שבזכותו הוא סגר את אוסטריה בזמן, ובעצם הצליח להגן על האזרחים שלו טוב יותר משאר מדינות אירופה. אז כעת אנחנו רואים גם את ראש ממשלת צ'כיה, שהיום ב-2:30 העביר את השגרירות שלו מתל אביב לירושלים, ומתלווה אליו גם ראש ממשלת הונגריה. והנה אנחנו, רוצים לשמוע את ראש הממשלה בנימין נתניהו, אנחנו מיד חוזרים אליך הלל. כן, בבקשה. תודה. כן. ראשית, אני רוצה להודות שוב לכל אלה ששלחו איחולי החלמה לרעייתי. אני מודה גם בשמה וגם בשמי. תודה רבה לכם. בכלל, אני רוצה להודות לאזרחי ישראל על ההתגייסות הנפלאה בשנה האחרונה, על ההקרבה שהביא אותנו להיות מדינת המודל של העולם. ואתם רואים את מנהיגי העולם באים זה אחר זה, כולל היום מהונגריה ומצ'כיה. משתאים על הפלא הישראלי, והפלא הזה לא היה אפשרי בלי שיתוף הפעולה והקרבה של אזרחי ישראל, שבאמת גילו סולידריות נפלאה, ואנחנו יוצאים יחד עכשיו מהקורונה, מהמשבר הזה, לפני כל העולם. וזה הישג עצום, וכולם באים ללמוד ממנו, ואנחנו שמחים לשתף איתם פעולה, גם במפעלי החיסונים העתידיים, שאנחנו בונים כאן בישראל, להפוך אותה למעצמת חיסונים. אז I can say this in English, that Israel was known up to now as the startup nation, and from now it will be known also as the vaccination nation. עכשיו לגבי שאלתך, לצערי הביקור שלי באמירויות לא התאפשר בגלל אי-הבנה, קשיים בתיאום של הטיסות שלנו, שנבע מאירוע שקרה אתמול בהר הבית, לקח לנו כמה שעות טובות ליישר את הדורים עם ירדן. אנחנו יכולים לטוס, ואני יכול לטוס מעל שמי ירדן, אבל עד שהושג התיאום הזה, בעצם הביקור היום לא התאפשר. ועל כן שוחחתי עכשיו עם השייח מוחמד בן זייד, מנהיג גדול, מנהיג של האמירויות, וסיכמנו על שלושה דברים. אחד, שיהיה לנו ביקור נוסף בקרוב מאוד. שתיים, שאנחנו נקדם את הדרכון הירוק בין ישראל והאמירויות, והשלוש, וזה חדשות חשובות מאוד לאזרחי ישראל, על הכוונה של איחוד האמירויות באמצעים שונים להשקיע במדינת ישראל סכום עתק של 10 מיליארד דולר, זה כמעט 40 מיליארד שקל בפרויקטים שונים. פרופסור שמחון דיבר כבר עם ראש הקרן הריבונית של האמירויות, ואנחנו דנים כבר על הפרויקטים הספציפיים האלה. זה עוד אמצעי שיזניק את הכלכלה שלנו קדימה, ואני חושב שזאת שאלה שעומדת עכשיו בפני הציבור. מי יזניק את הכלכלה שלנו קדימה? אני או המתחרים בי, לרבות יאיר לפיד? אני חושב שהתשובה לזה היא ברורה, אבל אם יאיר לפיד ירצה לעשות עימות טלוויזיוני על העניין הזה, כמו על עניינים אחרים, ויודע שהוא מתמודד על ראשות הממשלה, אני חושב שהדבר הזה בהחלט יהווה שיקול חיובי בהחלטה שלי אם לעשות את האימות הזה. בכל מקרה, אני חושב שיש לנו חדשות נפלאות לאזרחי ישראל, לכלכלת ישראל, השקעה של קרוב ל-40 מיליארד שקל של איחוד האמירויות בכלכלת ישראל. זה טוב לכל אזרח ואזרח. I'm sorry, sir. No, one question each, I apologize. Can we please have Czech television? There, sir. Very good. First of all, sir, let me wish you a quick recovery to your wife. Thank you. Thank you very much. Prime Minister, you mentioned several points that are both, let's say, middle-term and long-term in cooperation. However, both of the countries in Europe, Hungary and Czech Republic, now in the
in a harder place than Israel is. So what immediate steps and what concrete pledges have you agreed or you talked about in, let's say, a short-term horizon? Thank you very much. Well, I make no bones about the fact that we first have to inoculate our population. If we have additional vaccines, we did a few, and not accidentally, we were glad to help, even in a symbolic fashion, our friends in the Czech Republic. We remember what what Czechoslovakia did for Israel in our time of difficulty. If we have the capacity, once we finish vaccinating our adult population, to assist, then I promise you that we'll do whatever we can. This is in the immediate time frame. But I think we should also recognize that we may be living, as Viktor Orban said a minute ago, we may be living in an age of pandemics. It's not clear that we'll have a 100-year gap between the Spanish flu and corona, that this will continue. And I think this is something that Andrej Babich understands perfectly well as well. So we have to organize. We have to organize ourselves against this possibility, and you know, be be a seller and not a buyer. You know, be a producer if you can. And I think together we can. This is a project that will take. The first question that Andrej Babich asked in our meeting now was, "How long would it take?" Well, I'm afraid it would take about 2 years, no less than that. But in 2 years. טוב, זה היה ראש הממשלה שלנו, בנימין נתניהו, מהמלון מלך דוד בירושלים, ביחד עם ראש הממשלה של הונגריה וראש הממשלה של צ'כיה, עונה לשאלות הכתבים. כמה דברים ברורים מתוך דבריו, מסביר למעשה שהייתה אי-הבנה בעניין הנסיעה שלו לאמירויות, אי-הבנה שלמעשה תיפטר, כך תוד הוא אומר תודה רבה לכתבים שמתעניינים באשר למצבה של רעייתו, שמאושפזת בבית החולים, ומספר על שיתוף פעולה עתידי בסדר גודל של כ-10 מיליארד דולרים שהולך להיות למעשה ביחד עם האמירויות. כמו כן, אומר ראש הממשלה, מכניס גם את הקמפיין הפוליטי לתוך העניין, ואומר שהוא מוכן לשקול אפשרות להתעמת עם יאיר לפיד, אך ורק עם יאיר לפיד כמובן יודע שהוא למעשה רוצה להיות ראש הממשלה. איזושהי צורה צינית ככה מבחינתו של נתניהו לומר שאימות כזה לא יקרה, אלא אם כן לפיד לכאורה יודע בכוונותיו. אנחנו יוצאים כעת להפסקת פרסומות קצרה, ומיד חוזרים. חזרתם אלינו, איתנו באולפן, כתבנו המדיני הלל ביטון רוזן, ערב טוב לך שוב. ערב טוב, דניאל. התרשמת מהתשובות של נתניהו? כן, אני חושב שבסופו של דבר, הזירה שבה נתניהו מרגיש הכי בנוח, זאת הזירה המדינית, לרבות כל מה שקשור ביחסי החוץ של ישראל. נתניהו כבר למעלה מעשור מתפקד כעשר החוץ, העליון של מדינת ישראל, מבלי לגרוע בשרי החוץ האחרים. וכפי שאמרנו לפני שעברנו להצהרה שלו, נתניהו היום, מלבד ההישג של העברת שגרירות צ'כיה לירושלים, מדינה אירופית, יש לו את ההישג הנוסף, שזה בעצם המפגש הטריטוריאלי, גם עם ראש ממשלת הונגריה וגם צ'כיה, שהם למעשה מגיעים לכאן ומתארחים פה במדינת ישראל בכדי ללמוד מראש הממשלה וממערכות הבריאות שלנו על ייצור חיסונים, על תפעול נכון והתמודדות עם מגפת הקורונה, וכל הדבר הזה okay. קורה. כמעט 10 ימים לבחירות לכנסת ה-24. הלל, הפסגה הזאת קורית לתקשורת בטיימינג לא כל כך מפתיע. בכל זאת, הבוקר בוטלה הנסיעה של ראש הממשלה בנימין נתניהו לאמירויות. שוחחנו סביב זה, ראו שגם הייתה לו אי נעימות סביב העניין. אתה חושב שמדובר פה באיזשהו מיני ספין לגרום לנו להפסיק לעסוק בכך ולמעשה להתרכז בהישגיו? אני לא חושב. סיפור האמירויות הוא סיפור שמתחיל כבר 24 שעות קודם לכן, כאשר הנסיך הירדני מבקש לעלות להר הבית, ולאחר דין ודברים מול הממשל הישראלי, הביקור הזה מתבטל להבנתי, וכך מוסר לנו גורם מדיני בכיר, סביב מחלוקת בסוגיות ביטחון. הצד הישראלי כבר היה מוכן לסגור עבור הנסיך את
כביש מספר אחד, הכביש המרכזי לירושלים. נכון. אבל להבנתי, בכל הסוגיה שקשורה לצוות האישי של הנסיך, לרבות סוגיות ביטחוניות ורגישות שקשורות לבידוק של הצוות, כאן הדברים קצת התפספסו. והבוקר, כמו כל טיסה, לרבות טיסה מדינית, יש לאשר את נתיב הטיסה. ראש הממשלה הצפוי לטוס מעל השטח האווירי של ירדן, שמסרבת לאשר, ובכך למעשה, אם תרצי, מחזירה לממשל הישראלי, וזה בגדול כל הסיפור. האמירתים עד שעה מאוד מאוחרת הוציאו הכחשות מטעמם ואמרו שהם עדיין מחכים לראש ממשלת ישראל, כך שכל המחשבות על ספין לדעתי הם פחות נכון. אוקיי, מהאמירתים לישראלים עומד בנימין נתניהו בפסגה כזו מדינית וחשובה, ומדבר על לפיד שוב, אמנם באמת 11 ימים לקראת הבחירות, אבל אומר לו שיהיה מוכן להגיע לאימות איתו, אם לפיד אכן יודע בכוונתו האמיתית, כך לדבריו של נתניהו, להיות ראש ממשלה. לפני שאנחנו מדברים על הכוונה הזו רצינית או לא, אתה חושב שהיה לכך מקום, בכל זאת במקום כזה חגיגי, מדיני, להתחיל להכניס אימותים פוליטיים? תראי, לפי מה שאני שמעתי, אז אחד הכתבים, אני לא יודע של איזה ערוץ, הוא זה שמה שנקרא הרים לו להנחתה, ושאל אותו שאלה בסוגיה פוליטית ישראלית. כן, אבל אנחנו יודעים שגם נתניהו לא יודע יפה לא לענות כשזה ודאי, לא מתאים לו, וזה דווקא התאים לו נהדר. אני אמשיך ואני אולי אחזק את דברייך. כרגע, המסר המרכזי בקמפיין הליכוד זה או נתניהו או לפיד, או ממשלת ימין בראשותי על מלא, או ממשלת שמאל על מלא בראשות יאיר לפיד. אני יכול גם להגיד, אני לא יודע אם זה להגנתו של מישהו, אבל יאיר לפיד אומר, אני רוצה להיות ראש ממשלה, אבל אני לא בטוח עד כמה הוא כרגע חפץ באימות מול בנימין נתניהו, שכן, יש את האמירה שאומרת שרק לצד החזק והגדול יש מה להפסיד מאימותים, אבל יאיר לפיד, מבחינת הראייה שלו ומבחינת המחנה שבו הוא רוצה לעמוד מ-24 למרץ ולא לפני, זה עשוי להסב נזק, כי הוא יודע היטב שגם שר וגם בנט כרגע לוטשים עיניים אל תפקיד ראש הממשלה הבא, אולי במקום נתניהו, ואם כרגע הוא ימצב את עצמו כמנהיג הבלעדי, הדבר הזה עלול לפחות את בנט לקרב לנתניהו ולא ליאיר לפיד. תודה רבה לך, הלל ביטון רוזן. שמחה רבה. תודה. משלחת סיוע ישראלית יצאה לגינאה המשוונית שבאפריקה לאחר שמאות מתושבי העיר נפגעו מסדרת פיצוצים ביום ראשון בבסיס צבאי. בבטא הפיצוצים נגרמו ככל הנראה מאחסון וטיפול לקוי והביאו למותם המצער מאוד של 100 בני אדם ופציעתם של יותר מ-600. איתנו שגריר ישראל בקמרון, איזי ינוקה ונועם פינק, מפקד המשלחת, ערב טוב לשניכם. ערב טוב. ערב טוב, תשמעו, גינאה המשוונית, מדינה קטנה, בסך הכל מיליון אזרחים, והנה ישראל, מדינת ישראל, שגם לנו כמובן יש את המשברים שלנו, מושיטה יד שוב פעם לסיוע במקום, תשתפו אותנו קצת בדרכי הסיוע, בבקשה. מדינה קטנה ומאוד חשובה וחברה טובה, וזו גם הזדמנות נהדרת להראות את ההתגייסות של מדינת ישראל, לעזור למדינה ידידה בצרה, ואת התפקיד המרכזי של משרד החוץ בשילוב הנפלא הזה בין פיקוד העורף, חיל רפואה ומשרד הבריאות. אנחנו שולחים, המדיניות החוץ של ישראל מאז ומתמיד, עוד משנות ה-50 הייתה לסייע תמיד לחברים שלנו ולחלוק בידע ובכלים שיש לנו. וזה חלק, זה המשך של מדיניות של המדיניות המוצהרת של סיוע חוץ לחברים שלנו. מאוד מרגש שכך אנחנו ממשיכים לעשות. נועם, ספר לנו בבקשה קצת מהם דרכי הסיוע, איך מתנהל המבצע המיוחד הזה לסיוע? כן, אז המשלחת הישראלית נחתה ב-6 בבוקר בשעון המקומי כאן. 67 אנשי צוות רפואיים ומשולבים עם פיקוד העורף. בשעות הבוקר המוקדמות, אני כבר סיירתי בשלושת בתי החולים הגדולים כאן, בליווי מנהלי בתי החולים. נחשפנו פה לעשרות פצועים בשלבי פציעה שונים. מיפינו את דרכי הסיוע האפשריות. ברגעים אלה כבר צוותים ישראלים בשלושת בתי החולים האלה משולבים בטיפול, מעניקים טיפול ראשוני, מכינים לניתוחים שיתבצעו מחר בשילוב של צוותים ישראלים וצוותים גינאים. והתחלנו את משימת הסיוע שצפויה להתעצם בימים הקרובים.
איזי, כשאנחנו חושבים על התארגנות כזו, יש פה גם כמובן עניין דיפלומטי. ספר לנו קצת על מאחורי הקלעים של העזרה. עד כמה זה קל לארגן משלחת ולהגיע לעזור, או שזה משהו שהוא תהליך קצת יותר קשה מאשר מהרגע להרגע? האמת היא שההתארגנות הייתה די מהרגע להרגע, וזאת הגדולה שלנו. הבקשה של ממשלת קיני המשבנית באה בגלל שהם היו במשבר, ולכן הם פנו לכל החברים ולמי שיכול לעזור על מנת שיעזור להם. כמובן שהתאומים הם לא קלים, הם דורשים כל מיני אישורי כניסה, אישורי טיסה ואישורים לעבוד פה, אבל בסך הכל היה לנו שיתוף פעולה נהדר גם של השלטונות המקומיים, וגם כמובן מצד כל השותפים שלנו במשרד החוץ, במדינת ישראל, סליחה, לא רק במשרד החוץ. טעות פרוידיאנית הייתי אומר. זה בסדר. והנה, זה יצא לאור. עכשיו, אני רוצה לציין שברקע הדברים גם, גיניה המשבנית הודיעה לאחרונה על הכוונה שלה להצטרף למדינות אחרות ולהעביר את השגרירות שלה מתל אביב לירושלים. מעניין מאוד, מה זה אומר? מתי להערכתך דבר כזה הולך לקרות? מעבר לרעיון? אני מקווה שבקרוב, יש להם כבר שגרירות תושבת בתל אביב, ואני מניח שיש להם עניינים לוגיסטיים של איתור מקום ומציאת מעון חדש בירושלים. כן. נועם, מהניסיון שלך, כמה זמן תשבו שם? כמה זמן יערך הסיוע? אנחנו ערוכים כרגע להעניק סיוע ראשוני בשלב ראשון של שבוע ימים, ומעבר לזה, בהתאם לצורך, נתאים את, ייתכן שנעריך את שירות המשלחת. צריך להגיד, יש תחושת גאווה לאומית גדולה קרב כל חברי המשלחת, ואנחנו מרגישים שאנחנו מממשים הלכה למעשה את שבועת חיל הרפואה, להעניק סיוע רפואי ולהציל חיים לכל אדם באשר הוא אדם. איזי, אמר יפה נועם, באמת ככה, באמת לממש את השבועה הרפואית ולהעניק סיוע לכל אדם. אתה זוכר שבתפקידך נתקלת אי פעם, או בתפקידיך הקודמים, באירוע דומה? אירוע בקנה מידה כזה לא, אבל היו תמיד יש עזרה ישראלית שמגיעה בעיתות משבר. בין אם אנחנו שולחים צוות קטן של רופאים, מנתחי עיניים, או מנתחי לב, או לאחרונה עשינו בקמרון בשנה שעברה, הבאנו חבורה של 5 כירורגים שעשו שבוע שלם של ניתוחים מסביב לשעון בבתי חולים שלא היו בהם את היכולות ולא היו את האישורים לעשות את זה. זאת אומרת, תמיד משתדלים לעשות את זה, ותמיד יש גם מי שהם, בעיקר רופאים וגם מומחים אחרים בישראל, שתמיד שמחים לבוא ופעים לעשות את זה. כמה כיף לשמוע, נועם, שאלה האחרונה ברשותך, עד כמה הנחיות הקורונה, מגפת הקורונה, משחקים כאן משחק במשלחת הסיוע? זה, מרגישים בכלל את הקורונה, או שהסיוע הוא סיוע והמגפה היא איננה רלוונטית בעת כזה, כזו של עזרה? לא, חלילה, אנחנו קודם כל מחוסנים כולנו, דבר שני, מקפידים על הנחיות הקורונה, הקפדה יתרה, בהתאם לנהלי משרד הבריאות, ממוגנים לחלוטין, וככה פועלים בתוך בתי החולים. טוב, איזי ינוקה ונועם פיניק, תודה רבה לשניכם, וכל הכבוד לכם על השליחות המשמחת הזו ששמה את ישראל שוב על המפה של נתינה ושל עזרה. תודה רבה לשניכם. תודה. ערב טוב לכם, אנחנו כאן עם כל ענייני היום עד השעה 7. בהמשך אנחנו נעסוק במתווה המסתמן לקראת חג הפסח, נשמע על הקרב הפוליטי המתגבר בין מפלגת העבודה לבין כחול לבן, בדרך לבחירות שיערכו עוד פחות משבועיים, ונשוחח גם עם אנשים נוספים ונהדרים ומעניינים שיגיעו לעשות לנו כאן פרשנויות, ביניהם עורכת הדין רותם טוני ואלי ורד חזן, שילוו אותנו באימות מעניין למדי, אבל קודם לכן אנחנו נאמר ערב טוב לפרשן הבריאות של ישראל היום, רן רזניק. ערב טוב, דניאל. מה שלומך? בסדר. החיסונים עובדים, אין מה לומר. המספרים מעודדים עד כמה? זה תאמר לנו אתה. אוקיי, אז כמו שאמרת, החיסונים עובדים, והנתונים מראים את זה
עוד ועוד ועוד כדוגמה ומודל ממש עולמי, גם באזרחות וגם בצהל. צהל מתייחס היום ואומר שהוא בעצם הצבא המחוסן בעולם. 80% מהחיילים, הישג אדיר, והם עובדים, אבל עדיין אנחנו מחויבים, ולפי משרד הבריאות נמשיך עוד תקופה לא קצרה, לא ידוע עד מתי, להיות תחת הגבלות והמחויבות של הקורונה, קרי מסכות, ריחוק, בידוד. היום אמר מנכ״ל משרד הבריאות פרופסור פזדה לוי שלא שוקלים בינתיים לא לקצר בידודים, כן. לא לבטל בידודים. דיבר גם על העניין של המסכות. בארצות הברית שמענו שהשבוע יש מקומות שניתן למעשה להסיר בהם את המסכה. אומר כן. מנכ״ל משרד הבריאות שבישראל זה לא המקרה. אתה יכול להסביר לנו רן מה ההבדל? הקורונה היא אותה קורונה בכל המקומות בעולם, למה אצלנו זה שונה? מבחינת משרד הבריאות אצלנו זה לא שונה. רוב מדינות העולם לא הסירו את חובת המסכה, בניגוד למדיניות בארצות הברית, וגם שם הכוונה היא להסרת המסכה היא בין מחוסנים. אני מזכיר, ישראל מדינה מאוד מאוד מחוסנת, אבל עדיין 4 מיליון ישראלים לא מחוסנים, מתוכם 2.5 ילדים ובני נוער שלא יחוסנו בזמן הקרוב, ולכן משרד הבריאות חושב, לדעתי או לטעמי, אם היית שואלת אותי, בצדק, שזה עוד לא הזמן להסיר את המסכות. להסיר את המסכות, בדיוק. מתווה חג הפסח, מה אתה שומר היה בחדרי חדרים במשרד הבריאות? תמיד במשרד הבריאות מחמירים וחוששים, מה הם בכל זאת חושבים על המתווה המסתמן לפסח? אז גם הפעם הם חוששים, אבל אני לא חושב שהם הפעם מחמירים. אני חושב שהם לא יצאו, נכון לעכשיו, אם כל נתוני הקורונה ימשיכו כמו בשבוע-שבועיים האחרונים, לא יהיו עוד הגבלות חדשות, וזו כבר בשורה בפני עצמה. יש המשמעות של זה שאפשר לחגוג בבתים כרגע, נכון למשל להיום, עד 20 איש, וזה הרבה, זה הרבה יותר מאשר כל החגים האחרונים מהפסח שעבר כל השנה האחרונה. יש גם דיונים האם להגדיל אפילו את המספר הזה, התשובה לזה עוד לא ניתנה, וזה גם בהתאם לנתונים שיהיו בשבוע הקרוב, נחיה ונראה. אבל מסתמן עכשיו אירועי פסח ליל הסדר, בוא נדבר על ליל הסדר, כרגיל בבתים, אחרי שנה שזה לא יתאפשר בעצם בשום חג. אחרי ששנה שעברה חגגנו בזום, רן, אתה זוכר? נכון, בהחלט, ומאז גם בכל החגים האחרים, כולל חגי תשרי, אז הפעם זה יהיה נראה עכשיו לגמרי אחרת, והרבה יותר משמח. מעודד לשמוע. תודה רבה לך, רן רזניק. תודה, ערב טוב. ערב טוב. פחות משבועיים לבחירות הרביעיות, ערב טוב לך שוב, ולאלה ביטון רוזן, כתבנו הפוליטי. שלום, דניאל. תשמע, בימים האחרונים ניסו בכחול לבן להטריל, אני אומרת כך, את מפלגת העבודה שהצליחה עד כל השבט בשקט יחסי בקרב הזה, והנה יו"ר מפלגת העבודה, מרב מיכאלי, החלה להשיב לדברים שאומר גנץ, שאומרים בכחול לבן, ספר לנו בבקשה עד כמה מהותי הקרב בין שני המפלגות, האם למעשה תהיה לו משמעות בקלפי? כן, אז תראי, קודם כל, אם נפתח את אותו קרב לרמת המקרו, חשוב להבין שבכלל המפלגות אנחנו עכשיו נראה קרבות דומים בכלל הקשת הפוליטית, קרבות פנימיים, קרבות אידיאולוגיים בין ימין לימין, בין שמאל לשמאל, מהסיבה הפשוטה שאין כרגע אנשים שצופים בנו ומתלבטים בין להצביע לליכוד לבין להצביע ליש עתיד. רוב ההתלבטות היא כנראה בין ליכוד, ציונות דתית, ימינה, לבין העבודה, כחול לבן, כן. מרץ. אבל זה, אתה יודע, עלי, זה מעלה את השאלה בעצם, מפלגת כחול לבן, זה נכון שהיא עוברת את אחוז החסימה בסקרים, אנחנו לא יודעים מה יהיה במאני טיים, מפלגת העבודה עוברת בוודאות לפי הסקרים, עם חלומות גדולים למעלה. למה מרב מיכאלי ומפלגת העבודה מחליטים במהלך אסטרטגיה, אני מניחה, ולא בפליטת פה, להשיב למפלגה שהיא קטנה מהם? אז אני אגיד לך, המפלגה הזאת היא לא קטנה מהם. כל מי שמסתכל בסקרים על מה שנקרא המצב בתחתית, אם נמשיל את זה לעולם הספורט, רואה שההפרשים צמודים מאוד. אל תשכחי שהסקרים היום נעשים על ידי פאנל אינטרנטי,
ולא סקרים בטלפון כמו שהיו בעבר, כי היום אין את המטות הללו במכוני הסקרים בגלל הקורונה, והפאנל האינטרנטי הוא פחות מדויק. זאת אומרת שכל המפלגות שקרובות לאחוז החסימה, הציונות דתית, גם הכלכלית של אירון זליחה, ודאי רעה, מרץ, כחול לבן, ומפלגת העבודה, שימי לב כמה מפלגות, לא פחות משש, יודעות שכל אחת מהן ביום רע במרכאות יכולה להיות מחוץ לכנסת ה-24, וביום טוב להיות עם 5 ואולי 6 מנדטים. אתה חושב שהמפלגה הכלכלית של ירון זליחה, שאני חושבת הצליחה לעבור סקר אחד בלבד באמת בישראל היום, לפני כמה שבועות, תצליח לעבור אחוז חסימה עד כדי כך, עד כמה זה רציני? אני לא חושב שהם יצליחו לעבור את אחוז החסימה. אני כן חושב שכפי שעוצמה יהודית לקחה הרבה מאוד קולות לימין, גם הם יכולים לקחת לא מעט, אבל גם הכלכלית, אם היא תיקח כמה עשרות אלפי קולות ממחנה רק לא נתניהו, ועוד נפילה אחת של אחת מחמשת המפלגות שהזכרנו, סליחה, ארבעת המפלגות, אלו הציונות הדתית, מתחת לאחוז החסימה, יכולות כמעט בוודאות לתת את הגרוש ללירה לנתניהו להקים את ממשלת הימין, ואם חלילה הציונות הדתית לא תעבור את אחוז החסימה, הדבר הזה כמובן סותם את הגולל סופית על לפחות ממשלה כרגע נוספת של כן. נתניהו. בקצרה, עד כמה, מרוצים, עד כמה מרוצים בסביבת בנט ובנט עצמו מכך שמתחיל לרסק את גדעון זר בזכרים, היה ביניהם קרב, הלך בנט, הצליח לעקוף, המפלגה כן. השלישית בגודלה, מה גודל השמחה, או שלא מאפשרים שם לשמחה עדיין מוקדמת בימין? אז כרגע אנחנו רואים שאין חילופי מעלומות בין המפלגות, מדי פעם יש איזה הבלחות, בדרך כלל בראיונות, שכאשר דורשים מהם להשוות בין המפלגות ודורשים מהם לדעת למי להצביע, אז כפי ששר הרבה זמן היה מעל בנט, כרגע אנחנו רואים איזשהו חילוף, שוב פעם, הכל מסתמך על בסיס סקרים, אבל המגמה צפויה להימשך היחלשות של שתי המפלגות הללו אל מול התחזקות, גם של יש עתיד וגם של הליכוד, זה דבר שהוא טבעי והוא קורה ככל שאנחנו מתקרבים, אלה מועד הבחירות שהגדולות מתחזקות על חשבון החלשות. הסיבה הראשונה היא גם בגלל הקדר הפוליטי שיש בכל מפלגה. יש להם יותר מי שנכנס אל האולפנים, יותר מי שמסתובב בשווקים ומקומות. וגם עניין התקציב שהוא חשוב לא פחות. מפלגות הגדולות שומרות את הבוסט הרציני לשבוע האחרון. והדבר הזה בהחלט משפיע ציבורית. כן. הנה אנחנו מתקרבים לשבוע האחרון הזה. תודה רבה לך, הלל ביטון רוזן. בשמחה. גם בצד השני של המפה הפוליטית נרשמים קרבות, הפעם במגזר החרדי. קובי בורנשטיין, כתבנו לענייני חרדים, ערב טוב לך. ערב טוב, דניאל. ערב טוב, ערב טוב. מה קורה בין ש"ס לבין יהדות התורה? לא משעמם. לא משעמם לרגע, אני כבר אמרתי בימים האחרונים, ואני אחזור ואגיד את זה שוב, שוב ושוב כנראה עד הבחירות האלה, במגזר החרדי, לדעתי, הם הבחינות המסקרנות ביותר והמעניינות ביותר, בפרט שנכנס פה שחקן מאוד מאוד משמעותי כמו סמוטריץ', אבל זה לא הנושא שלנו כרגע. הנושא כרגע זה באמת הקרבות על המצביעים החרדים בתוך המפלגות החרדיות. אתמול יצאה הודעה מטעם רבני דגל התורה שקוראת לכולם למשוך כמה שיותר מצביעים מכל העדות והחוגים, כשהם בעצם קוראים למשוך מצביעים גם מצביעים ספרדים, מה שנקרא בני התורה הספרדים, כאלה שלמדו בישיבות אשכנזיות, למשוך אותם לפלוט התורה. בביטאון ש"ס, הדרך, היום החזירו להם והביאו איזשהו מאמר מהרב שלום בר סורוצקין, ראש מוסדות עטרת שלמה מהישיבות והרשת הישיבות והכולים הגדולה כיום בישראל, שהוא בעצם מזכיר שם את כל הנושא של הקורונה ושל הישיבות, ואומר שדווקא מי שעזר היה דרי, בתגובה אולי אפילו לדברי גפני שאמר אתמול, שש"ס לא עשו שום דבר, ואם זה היה תלוי בש"ס, הישיבות לא היו נפתחות בקורונה, ומי שדאג לזה בעצם היו ביהדות התורה, הוא אומר לא, מי שעזר לנו זה היה דווקא דרי. ותאמר לי בבקשה, קובי, מהמפלגות החרדיות החלו לרדת בימים האחרונים לפסים אישיים עד כדי האשמות הדדיות של גזענות בכל מערכת בחירות, בסופו של דבר השד הדתי יוצא שם, זו האמת?
נכון, זה לא משהו תקדימי, זה קורה בכל מערכת בחירות, בסופו של דבר זה משהו מתוכנן מראש שמשרת את שני הצדדים. ברגע שגפני קם ויוצא נגד הספרדים ואומר יוצא נגד שס, זה מוציא את כל הספרדים עכשיו אל הקלפיות, וכנל כשדרי מגיב לו, זה מוציא חזרה את כל האשכנזים וכולם מרוויחים מזה. תודה רבה לך, קובי בורנשטיין. בצהל מסכמים היום 10 שבועות למבצע חיסוני הקורונה ומכריזים באופן חגיגי כי הצליחו להגיע למצב של חסינות עדר. כתבנו קובי פינקלר, אתה עם הפרטים, ערב טוב לך. שלום דניאל וערב טוב גם לך. צהל למעשה הופך להיות הגוף והצבא הראשון בעולם שמחוסן בחיסון עדר, וכמעט 81% מכל החיילים, מכלל החיילים מחוסנים. לפי קצין רפואה ראשי, עד סוף השבוע הבא, 85% מהחיילים יהיו מחוסנים, וזה מלמד עד כמה יכולותיו של הצבא הן גבוהות. כאשר החל כל התהליך הזה, לפני כ8 שבועות, הם העריכו שבתוך פרק זמן כזה של 8-10 שבועות, הצבא יהיה אכן מחוסן ברמות כאלה של 81-85%, ואכן זאת התמונה לפחות ביום הזה. אפשר לראות גם שכל הזמן, כמות החיילים בצהל הולכת, החולים בצהל כמובן, הולכת ויורדת. גם מספר המבודדים הולך בעת ים של הדברים הללו ונהיה קטן יותר. וזה מאפשר לכל הצבא גם לתפקד הרבה יותר. תודה לך, קובי פינקלר, שנמשיך לשמוע ממך ככתב צבאי רק בשורות כאלה טובות. כלכלה עכשיו, המשק נפתח לאחרונה, והשבוע נכנסו גם המסעדות וגם המלונות לפעילות סוף כל סוף, וכולנו כמובן מברכים על כך, אבל בישראל לא רוצים רבים לשוב לעבודה, בעקבות החלט כמובן שמשרת אותם, ומותירים מעסיקים רבים בבעיה מאוד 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 רצינית. ערב טוב לכתבנו הכלכלי, ארז צדוק. ערב טוב, דניאל. אני אמרתי 3 פעמים, בעיה מאוד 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 רצינית. אתה אומר שזה 4 או שזה 2? ספר לנו את גודל הבעיה של המעסיקים בישראל בימים האלה בעקבות החלט. תראי, יש בעיה, ועדיין יש מעסיקים שמוצאים עובדים, עדיין רוב העסקים, הרוב הגדול, כמעט המוחלט, נפתחו. יש בעיה, היא לא בעיה קריטית לכלכלת ישראל, היא לא בעיה קריטית למשק, אבל היא בעיה בהחלט משמעותית שצריך לטפל בה. היו אמורים במסגרת התוכנית הכלכלית שלא עברה בגלל גן שמעכב אותה ומנדלבליט שעורב לה, היו אמורים להעביר תמריצים לעובדים לחזור לעבודה. זה לא קרה, התוכנית הזאת לא עברה בגלל טענות של גנץ לכלכלת בחירות, למרות שהן לא טענות נכונות. היום עברו בוועדת כספים תקנות, למעשה עשו איזשהו תהליך עוקף חקיקה כדי לעקוף את ההתנגדות של גנץ, צריך להגיד. כן, אבל אני רוצה רגע לחזור ברשותך, ארז, מגנץ כן. אלינו. התופעה הזאת של הרבה צעירים כן. שבאמת לא עובדים ורוצים לחזור, לא רוצים אפילו לחזור לשוק העבודה. אני יכולה לספר לך באופן אישי שאני היום ביקשתי מאדם כן. שקיבלתי ממנו שירות חשבונית, והוא הסתכל עליי כאילו שאלתי אותו שאלה גסה. זה גם מעודד את העניין של השוק השחור. אנחנו עד יוני נהיה ככה, כלומר אין לזה איזה פתרון. פתרון ביניים? יש פתרון ביניים, ועשו אותו היום. היום העבירו אותו למעשה בוועדת העבודה והרווחה, ויהיו מענקים לעובדים שחוזרים לעבודה. זה סוג של עידוד עבודה. הפתרון השני היה כמובן להפסיק מיידית את החלט ואת דמי האבטלה. אני לא יודע אם זה היה עובר את המערכת המשפטית ואת היועצים המשפטיים. הפתרון שעשו כרגע זה מענקים, עידוד לחזרה לעבודה. בואי נראה אם הם יעבדו. המענקים האלה כוללים גם מי שיחזור לעבודה, מי שהיה מובטל לפחות 75 ימים ויחזור לעבודה בשכר יותר נמוך מהשכר הקודם, יקבל פיצוי, לא מלא אבל פיצוי. אנחנו ישראלים, אנחנו רוצים לדעת מה הפיצוי, תתרגם לנו את זה לכסף או לאחוזים של תשלום. אז ככה, למעשה מי ש... נגיד עבד בתמורת 10,000 שקל בחודש משכורת וחוזר לעבוד ב-30% יותר נמוך, נניח 7,000 שקלים, הוא קיבל למעשה דמי אבטלה בערך 70% מהשכר, נניח שהוא קיבל 7,000% דמי אבטלה, 7,000 שקל דמי אבטלה, סליחה, הוא יקבל 30% מדמי אבטלה תוספת לשכרו.
כלומר, לא משלימים לו את כל ה-30% לגמרי, משלימים לו חלק מאוד גדול מהם. מי שחזר לעבוד ב-20% פחות יקבל 20% מדמי אבטלה בחזרה למשכורת, זה למשך 4 חודשים. עכשיו, מי שהיה מובטל יותר מ-130 ימים, יקבל גם בחודש הראשון והרביעי 1,500 שקלים בכל חודש תוספת לזכרו. כל זה כדי לעודד את העובדים לחזור לעבוד. אבל דניאל, כן. אני חושב שיש משהו הרבה יותר חשוב שצריך לעודד את העובדים לחזור ולעבוד, וזה סטטיסטיקה מאוד מעניינת ומשמעותית שהוציאו היום בלשכת התעסוקה. שאומרת. שימו לב, בלשכת התעסוקה כן. אומרים שהמובטלים לפני, בסגר השלישי, אם מסתכלים על המובטלים, בערך מחצית מהם היו מובטלים מעל חצי שנה, ומחצית מהם היו מובטלים מתחת לחצי שנה. אחרי הסגר השלישי, כן. רק 14% מהמובטלים מעל חצי שנה חזרו לעבודה. 86% היו מובטלים שהם מובטלים פחות מחצי שנה. שים לב לפער האדיר, כמעט, כן. כמעט כל המובטלים הם מובטלים של פחות מחצי שנה. בלשכת התעסוקה אומרים, זה סימן לסיום. ברור לכך שמי שמובטל תקופה ארוכה מתקשה לחזור לעבודה. נכון. ומי שלא יחזור לעבודה עכשיו, יתקשה מאוד למצוא עבודה אחר נכון, כך. נכון, אני מקווה מאוד שהאמרה הזאת ישמעו את החבר'ה צעירים שירוצו מהדברים האלה לחזור לעבודה, כי זה חיובי גם למשק וגם גם למוח. תודה רבה לך, ארז צדוק. בהחלט, תודה רבה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, ואנחנו מיד חוזרים. חזרתם אלינו לחלק העיקרי של המשדר הזה, איתנו באולפן, עורכת הדין רותם טוני, יועצת אסטרטגית ומנהלת משברים, ואלי ורד חזן, מנהל קשרי חוץ של הליכוד. ערב טוב לשניכם. ערב טוב, דניאל. טוב, איפה אתם עושים פסח, בקיצור? אני באבניאל. אני עם המשפחה. אוקיי. במידה וזה יתאפשר. כן, ואתם זוכרים את הפסח האחרון שהיה בזום, או שזה כבר התיישן לכולנו? ישן עם... ישן עם שני חיסונים. מנה ראשונה, מנה שנייה, אתה אומר. בסדר, יפה, מאחורינו. טוב, אנחנו מתחילים. Come on, man, it's ridiculous that people can't get in. Yeah, you know, in Israel, they vaccinate everybody. Israel's way cooler than this lame place. So then go to Israel. I tried. I couldn't get in. It's Air Israel with enough vaccines for every adult in town. Hey Garrison, good job. Yeah. תשמעו, עד לסאוס פארק הגיע מבצע החיסונים של ישראל. מה תגידו על זה? אולי בכל זאת, אלי, אפשר לפרגן גם לנתניהו על מבצע החיסונים, או שעדיין לא? ברור שאפשר לפרגן לנתניהו, כי זה הרבה מעבר לזה, כי זה לא רק סאוס פארק. צריך להבין שבתקשורת הבינלאומית, ולא רק, גם פוליטיקאים, בכלל, אזרחים רגילים מן השורה, מאוד מתלהבים ממבצע החיסונים הישראלי, ומהבחינה הזאת אנחנו אור לגויים. אם באנו דרך סאוס פארק, זה בכלל מצוין. מי יודע לעוד איזה מקומות זה יגיע, זה יוצא מהכלל, זה מצחיק, וזה שלנו. יפה, רותם, אני רוצה שלהסכים עם אלי, זה באופן די אירוני. אבל אני רוצה לשאול אותך לפני ההסכמה, דווקא מהכיוון שלך כיועצת אסטרטגית, אני חושבת שאי אפשר היה לשלם כסף לקמפיין כזה טוב בעבור מדינת ישראל. לא בטוח שלא שולם, דרך אגב, אנחנו לא יודעים את זה, זאת אומרת, אני מניחה שמערך הדוברות, בטח הבינלאומי, עבד ימים כלילות כדי להביא את האירוע הזה לתוך סאוס פארק, ועשה את זה בצורה נפלאה. אני חושבת שזה קמפיין מעולה למדינת ישראל ולנתניהו בכלל, וכן ירבו. כן ירבו. אלי, אתה רואה את זה? תגיע לנו התגובה נגד מהעולם, אתה יודע, יתחילו להגיד, הישראלים, החיסונים, הזה... תראה, ההיסטוריה מלמדת שאיפה שישראלים עוזרים, תמיד תבוא תיאוריית הקונספירציה, היא מתחברת גם לחיסונים. אני אתן דוגמה קטנה. ישראל שלחה משלחת להאיטי אחרי האסון שהיה שם לפני כמה שנים. נכון. ניתחנו, הצלנו חיי אדם, ואז נטען שישראל גנבה, או אותה משלחת גנבה חלקי גופות וכדומה. כן, שעשו את זה, אבל המציאות חזקה יותר מהכל. אני רוצה להזכיר שה-BDS איבד מכוחו
ואין כמו החיסונים כדי לתת לאבד עוד יותר מהכוח הזה, הכוח הזה. נכון, בתחילת משבר הקורונה, ה-BDS תפס תאוצה למעשה, שמענו על מקרים כמעט בכל אירופה, בארצות הברית, על יהדות שחיה שם, וחובה משבר מאוד מאוד גדול מול אירועי אנטישמיות שיחסו למעשה את הפצת הנגיף ליהודים. אנחנו זוכרים כולנו את התמונות בתחילת הקורונה של החרדים בברוקלין וכולי, מבצעים את ההלוויות שלהם עדיין לא בהתאם להנחיות, וזה עזר מאוד לארגוני ה-BDS להשלים איזושהי תמונה שמייחסת את ההפצה של הנגיף ליהדות. אז תגידו, מתנגדי חיסונים, רותם, תחת דווקא אני רוצה לשאול, מתנגדי החיסונים רואים את סאות' פארק? זה מביא אותם, איכשהו עוזר להם להגיע לקופות החולים ולהתחסן, או שהם מסתכלים ועדיין הם ממשיכים לטעון את התיאוריות שלהם? טוב, אני קודם כל לא הדוברת של מתנגדי החיסונים, אני חייבת לומר. יחד עם זאת, אני חושבת שיש קודם כל איזושהי בעיה חברתית. להגיד מחוסנים ולא מחוסנים או מתנגדי חיסונים, זה ייצר לנו פה איזשהו פער חברתי, הרבה אלימות תיכנס לאירוע הזה. בסוף, לי מאוד קשה לראות תמונות של אנשים לא מחוסנים נשארים בחוץ, ומדביקים להם איזושהי תווית של מתנגדים, של חמאסניקים. בואו, חבר'ה, מדובר עדיין ביהודים, אנחנו חיים באותה מדינה, יש לאנשים עדיין את צנעת הפרט, אף אחד לא יודע מאיזו סיבה הם לא מתחסנים. יש כן. את מעבירה אותנו זה? ישירות לנושא הבא, תראו את זה. ההחלטה שלי שעובדי עירייה שעובדים במערכת החינוך שלא התחסנו, לא ייכנסו למערכת החינוך ויקבלו פתרונות אחרים, נובעת מסיבה אחת. מדובר בגילאים שלא מקבלים חיסון והם חשופים לסכנה. שידבקו, ראינו את זה, קרה לנו את זה השבוע, ולכן כל עובד במערכת שלא מתחסן, אין לי אמצעי עליו, אני לא פוגע לו בפרנסה, אבל הוא לא יהיה במגע עם ילדים. אני אזיז אותו ויפתור את הבעיה דרך אנשים אחרים שקיבלו חיסון. לכן מערכת החינוך צריכה להיות מוגנת, וזו אחריות שמוטלת עליי, ואני אמצא איתה את הדין עד הסוף. ראש עיריית בן שאן, ג'קי לוי, אומר בקולו כי יזיז מתפקידם אנשים שאינם מחוסנים. אלי, אתה בעצמך אבא, נכון? אינני נכון, טועה. כן, כן. גם כן. לי יש שתי ילדות קטנות, אני מגיעה לגנים, אני רואה, ממני הגננות נזהרות, אומרות לי, אני מחוסנת, אני מחוסנת. יש מקומות שהצוות באמת איננו מחוסן, מצד שני גם הילדים לא מחוסנים. אומר ראש עיריית בן שאן את הדברים הבאים האלה, צודק, לא צודק, הגיוני, לא הגיוני. צודק. ועוד איך, לוגי, רבתי, מה שנקרא עם סימן קריאה, כל הכבוד לג'קי לוי. שוב, אנחנו לא רוצים לכפות חיסונים, אבל המציאות לא מאפשרת אחרת. כי מה יקרה? אנשים או מתנגדי חיסונים שנכנעים לתיאוריות הקונספירציה, יגרמו לנגיף להישאר כאן ולא ללכת לשום מקום. אם אנחנו רוצים באמת לצאת במלוא, מה שנקרא, בפול גז, לחזור לשגרה, אנחנו חייבים לאמץ את מה שג'קי לוי מציע. אני מקווה שזה יהיה בעוד מאוד מקומות. אני מניח שזה לא יהיה פשוט. בגלל כל מיני אילוצים משפטיים, כל מיני אילוצים נכון, חברתיים, משפט. ההפסד יהיה כולו שלנו בסופו של יום, וכן, יש לי ילדה, אני רוצה מאוד מאוד לדאוג לה, ותנו לי עוד ג'קי לוים. רותם? טוב, קודם כל, הזכות לחיים היא מעל הכל, הזכות לבריאות היא מעל הכל, אבל יש פה גם את הזכות להתפרנס, הזכות לפרנסה. ככל שזה לא יפגע במרכיבי השכר שלהם, הוא יכול לעשות את זה. ככל וזה יפגע במרכיבי השכר, זה יכול גם לשנות להם, זה יכול גם לשנות להם את התפקיד, זה לאו דווקא עניין של שכר, זה גם יכול להיות עניין של קריירה. יש פה מורכבות משפטית, אני מסכימה, אבל יש פה מורכבות משפטית שצריך לתת עליה את הדעת. אם ג'קי לוי רוצה להיות הראשון, כנראה להוביל את המהלך הזה לבית המשפט, לבגץ, שידון בין שתי חובות, בין הזכות לחיים או לפרטיות, אני לא יודעת מה, מאיזה סיבה כל רותם. אחד לא מתחסן, כנראה שיש סיבות רפואיות, לבין הזכות להתחסן ולשמור על יתר, זה קטונתי, יש שופטים בבית משפט עליון, והם צריכים לדון בזה, זו שאלה שצריך כן. לדון בה. רותם, אני אשאל את השאלה הבאה, מה לבגץ ולעניין הזה? כלומר, למה להכניס את בגץ? זה דבר אחד. דבר מה זאת אומרת שני... למה להכניס את בגץ? כי זה... בגץ לא, אין לו זה... שום נגיעה לעניין זה הזה. זה תפקידו של בגץ לדון בזכויות של חוקי יסוד. זו טעות, להכניס את בג"ץ לאות... אני לא המצאתי את החוקים, זה החוק במדינת ישראל. אבל אנחנו רוצים לשאול את עצמנו מה הדבר החשוב ביותר. החיים הם הדבר החשוב ביותר,
ומה שאנחנו מנסים לעשות זה להכיל כמה שיותר חיים, ואין ברירה. את יודעת, בשנות ה-50 היה כאן את חיסון הפוליו. גם הזכות להתפרנס היא זכות מאוד חשובה. אבל אם לא יהיו חיים, לא יהיו פרנסה. אז איך תחיה אם אתה לא מתפרנס? זה מאוד פשוט. לא יהיו חיים, לא תהיה פרנסה. אתה רואה את זה בריאה מאוד מצוינת. ולכן אני אומרת, אני באמת קטונתי, אני חושבת שיש שופטים שהוכשרו לזה, דנים בזה יומם ולילה. זו הכשרה שלהם, לדון כשיש התנגשות בין שני זכויות יסוד. ומישהו צריך להביא את זה לשם לדיון. זכות לחיים עולה על כל זכות אחרת. כן, אבל אתה יודע, אתה אומר, זכות לחיים עולה על כל זכות אחרת, אבל יש תחושה שיש אנשים בשטח שלא באמת מצליחים להבין את זה. יש אנשים שבאמת עובדים ולעשות קמפיינים אנטי חיסונים. מצד שני, הם גם לא באמת יודעים מה מכיל החיסון. אתה יכול באיזשהו מקום טיפה להבין את אותם אנשים שחוששים מהחיסון? התשובה היא כן, אבל אני אגיד לך מה העניין. שהאלטרנטיבה יותר גרועה. לא רק שהאלטרנטיבה יותר גרועה, אלא גם שמדובר בפייק ניוז. אני לא יודע אם ראיתם את התוכנית מהערוץ המקביל, עם גיא זוהר בכאן, הוא הפריך טענה אחר טענה לגבי מה שמתנגדי החיסונים טוענים, החל מביל גייטס ואחרים. אני לא חושבת שבאמת קיימים מתנגדי חיסונים, אני חושבת של הממשלה. בוודאי, תסתכלי ברשתות החברתיות. כן, כן, אני מכירה, לא, אני מכירה את מתנגדי החיסונים. שמתי לפני כמה ימים ממש מכתב של אדם, התכתבות של אדם שניסה לגייס רופאים לחתום על מכתב נגד חיסונים. יש אנשים שממש עסוקים בזה, והם מצליחים להשפיע לצערי על המון אנשים. זה כן קורה. אני מכירה את הקבוצות, חיסונים, בחירה מושכלת וכולי, אני לא רוצה להיכנס לזה. יחד עם זאת, אני חושבת שבסוף, גם כקמפיינרית, אני בשביל להעביר איזשהו נושא, לפעמים צריכה לתדלג גם את הצד השני. ברגע שיש קלש, נהיה קלש, נהיה סיפור. את אומרת, מתחילים לדבר על זה. יש אינטרס גם לצד השני להעלות את הקלש הזה, ולכן אני אומרת, צריך להיות מאוד מאוד זהירים. הקלש הזה בין מתנגדי חיסונים לבין מחוסנים, יכול מחר להיכנס, לעלות הילוך ולהיכנס למקום שאנחנו לא רוצים להגיע אליו. אני מרגישה שהמילה הזאת, מתנגדי חיסונים, המונח הזה, מתנגדי חיסונים, נורא מפריע לך, תסבירי לי למה. כי אני לא, קודם כל, אני חושבת שהחיסון הזה הוא חיסון חדש יחסית. אני חלילה לא יוצאת חוצץ נגד החיסון. אני חושבת שלא דובר מספיק, למשל, על נשים שעוברות טיפולי פוריות, מה קורה בזמן של טיפולי הפוריות? שום דבר לא קורה. אתה רופא, אני לא מבינה. אני מאוד רוצה לשמוע. אני מאוד מאוד רוצה לשמוע. מה קורה באירועים מסוימים שלא דנו עליהם מספיק, בטח לא בתקשורת, ויש אוכלוסייה מאוד מאוד רחבה, שחוששת שמה היא, לא יודעת מה, תהיה הכרה או כל מיני, יכול להיות שמתנגדי החיסונים או קמפיינר כזה או אחר הפיצו איזושהי שמועה, כן, כדי להעלות את הרף של הקמפיין, אבל בסוף נשארה קבוצה של אוכלוסייה שהיא לא יודעת מה לעשות, מה נכון, ויש איזושהי דיסאינפורמציה. הייתי רוצה ולכן להגיד אותך. ישר מתנגדי חיסונים על כל בן אדם שבסוף דה פקטו לא הולך להתחסן, קשה לי עם זה. רותם, הייתי רוצה לשאול אותך, את נסעת לטיול בחול אחרי צבא? בוודאי. יופי, התחסנתי אם נסעת לאפריקה, דרום אמריקה. אני גם התחסנתי לפני שנתיים, חיסון... אז למה זה כן וזה לא? היית שובה קצרה ואנחנו יוצאים לפרסום. כן, אני מתחסנת, כן. יופי, אז זה בדיוק אותו עניין. מתנגדי החיסונים לא מבינים שיש צורך. יש צורך מהותי, זו מגפה עולמית. אגב, לפני 100 שנה הייתה השפעת הספרדית, שנעלמה אחרי שנתיים, היא לקחה עשרות מיליוני קורבנות, וגם אז היו מתנגדי חיסונים. אז מה? אנחנו רוצים רק רגע להפסקת פרסומות, ומיד חוזרים. חזרתם אלינו לאולפן, ביחד עם הפרשנים הנפלאים שלנו, אנחנו עוברים לנושא הבא. זה פשוט לא יהיה. הבן אדם שאנחנו רוצים להחזיר אותו לעבודה, צריך להבין בצורה מופשטת פשוט מה הוא מקבל. שהוא צריך להתחיל ולהבין ולחשב ולשבור את הראש. מה כדאי לו לעשות? אם הוא חוזר במתכון כזאת או במתכון כזאת, אם הוא מרוויח כך או מרוויח אחרת, גם אם כדאי לו, הוא לא יממש את זה. זה מה שאנחנו אומרים כל הזמן. טוב, המשק נפתח, בתי הקפה והמלונות נפתחו, שמענו כאן את המנכ״ל לביטוח לאומי מדבר, ובאמת בעלי עסקים רבים לא מצליחים למצוא עובדים. כלומר, יש אנשים שהחלט עד ה-21 ביוני מאוד מתאים להם, מאוד נוח להם,
אבל זה לא, הדברים אני מניחה לא צריכים להתנהל ככה. אלי, מגבה אותי בעניין? כן, לחלוטין. המדינה נתנה הרבה, אולי לאנשים מסוימים לא מספיק, אבל באופן כללי נתנה המון מיליארדי שקלים לאנשים שלא עובדים. המדינה צריכה לתת מיליארדי שקלים לאנשים שלא עובדים, לכן קיימת מדינה, לכן קיים מנגנון. המנגנון הזה אמור להציל, להציל בשעת צרה, כל החיים משלמים למדינה. המנגנון הזה אמור... אבל אנחנו יוצאים משעת הצרה. אבל 70% דמי החל"ת הם הלא 70%, נכון? אז נוצר מצב שבסדר, הייתה תקופה שבאמת היה צריך בהחלט את דמי החל"ת, היו, אני ביקשתי, סיפרתי קודם לכן, שביקשתי ממישהו היום חשבונית, הוא הסתכל עליי, כאילו ביקשתי ממנו ממש, אני לא יודעת מה, כאילו זה היה ממש לא מנומס, כי התחילו כבר לעבוד בשחור, ובאמת נפתח המשק, מסעדות, בתי מלון, חדר כושר, הייתי השבוע בחדר כושר, חצי מהחדר כושר, חצי מהאנשים לא נמצאים, שאלתי למה, אמרו לי, תשמעי, הם לא רוצים לחזור, נוח להם. האם רותם לא היה צריך לפתוח את המשק ביחד עם, יחד עם צמצום של החלט? חד משמעית לא. מדוע? אני חושבת, אני חושבת שבסופו של יום, השנה הזו לימדה אותנו שאנחנו נכנסים לסגר, יוצאים מסגר לחודש, נכנסים לסגר, יוצאים מסגר לעוד חודש וחצי, וצטרה, צטרה. עכשיו, העובד בקצה חושב לעצמו, רגע, אני אחזור עכשיו לחודש, ייפגעו לי הזכויות, אני כבר לא יודע, כן אני אחתום, לא אני אחתום, הוא לא יודע איך זה מתבצע. הוא אומר לעצמו, נתנו לי עד יוני, עד סוף יוני, אני אשאר עד סוף יוני. כשהם יחליטו שהמגפה הזו תחליט איך היא מתנהלת, כן, אני גם מחזור לשוק, אבל כרגע, מההתנהלות של השנה הזו, אני לומד שיש סגר, חודש אחרי זה נפתח, אחרי זה יש עוד סגר, אחרי זה, ודיס האינפורמציה חוגג, אז איך אפשר לחזור בצורה כזו? אני לא יודעת אם כבעלת עסק הייתי מקבלת בחזרה עובד שרציתי לקבל לעבודה, אבל אמר לי שהוא מעדיף לשבת בים ולנוח, או לעשות דברים אחרים. אני רוצה לספר לכם מהכיוון שלי, שלמדנו לקנות בתקופה האחרונה, באמת בשליחויות ובאינטרנט בגדים, ויש לי אדם שליח שמגיע מאחת החברות הגדולות אליי בארץ, וכשהוא מביא לי את השליחות, שאלתי אותו פעם אחת במה עובד, אדם בן 60 שהיה מנהל של סוכנות נסיעות מאוד גדולה, והוא בגיל 60 מוכן לעבוד כשליח, ואומר לי כל דבר זה פרנסה, העיקר לא לשבת בבית ולהתנוון. וזו השאלה הבאה שלי אליך, אלי, האם הצעירים, אני רוצה עכשיו לפנות לצעירים, לא לאנשים שבאמת קשה להם לחזור לעבודה, הצעירים שמסוגלים לחזור לעבוד, אבל לא רוצים, לא יושבים בבית ומתנוונים? התשובה היא כן, יש כאן בין השאר צריך להחזיר את המשק לפול פאוור, משום שזה גם מקדם תרבות מסוימת, תרבות של הישיבה בבית שהיא תרבות לא בריאה. לא רק שאותם אנשים שלא חוזרים לעבודה מפרים לעבודת המשק, אלא גם הם מקדמים את עצמם או מטפקים. באיזה אופן הם מקדמים את עצמם? במובן הזה שהם לא חוזרים לעבודה, במובן הזה שהם לא חוזרים לעבודה, גם אם יש להם את האפשרות לחזור לעבודה, במובן הזה שהם מעודדים אחרים לא לעשות את זה. איך הם מעודדים אחרים? הם יושבים בבית, איך הם בדיוק מעודדים אחרים? אתה מספר לחבר שלך שאתה יכול לקבל 70% פחות בלי לעשות שום דבר. הוא לא צריך לספר, זה כבר די ידוע. לספר הוא לא צריך לספר. עד רבה ועד רבה. אז לעודד אין לנו פה עידוד. עד רבה ועד רבה, את רק מאששת את מה שאני אומר. זה ייצור עיוותים במשק. אני רוצה לתת לך דוגמה, רותם. באירופה יש מלא צעירים שמממנים להם את האוניברסיטאות, והם לא הולכים לעבוד כי הכל ניתן בחינם, ואת יודעת מה אומרים? כשזה בחינם זה מאוד מאוד יקר. אוי, שנו, איזה מין שטויות. הלא אירופה מתנהלת ככה משך שנים, מממנים לסטודנטים. מממנים מממנים לסטודנטים שכר לימוד אוניברסיטאי, אז הם לא קמים והולכים ללמוד, איזה מין קשקוש זה. אני מציע לך לבדוק את זה, כלומר, בתור מי שבקי בדבר הזה, ונראה לי שאת לא, אני מציע לך לבדוק את הדבר הזה, מה קורה עם שוק העבודה האירופי, מה קורה עם ההזדקנות של אירופה. לא דיברתי על שוק העבודה, אבל נתת דוגמה של סטודנטים. אנשים לא קמים כשנותנים להם חינם, נו באמת, זה קצת... בוא נחזור רגע אלינו, אני רותם, אני חושבת שבכנות רבה מייצגת את מה שהרבה אנשים חושבים, איך אפשר לשנות, בוא נמצא בינינו לבין עצמנו פתרונות, איך אפשר לשנות את זה? כלומר, הרי יקומו אנשים ב-21 ביוני, יפסיקו להם כספי החלט, ופתאום יאשימו את המדינה נכון. שנתנה להם. אז מה, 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 מה הפתרון לזה? לחכות שזה יקרה ואז לשמוע אותם מתלוננים, איך אפשר בכל זאת לקדם אנשים למעגל התעסוקה? יש בזה משהו, אותי באופן אישי זה נורא מעציב, לראות אנשים צעירים שלא רוצים ללכת לעבוד. דניאל, קודם כן. כל חייב,
אני חושבת שלפני שנכנסתי לפה לאולפן, שמעתי את ארז צדוק, הכתב הכלכלי, מביא איזושהי בשורה של מדרגות חזרה לעבודה, כדי להתחיל לעודד יציאה מהחלט לתוך כן, מעגל לעבודה. כן, אבל זה תקוע לצערנו, נכון. באמת דיבר על נכון, עכשיו אני לא בקיאה בפרטים לצערי, כי זה ממש קרה רגע לפני שנכנסתי לפה לשידור. יחד עם זאת, אני חושבת שזו התחלה של עידוד על ה... על הפעולות האלה צריך להתחיל לייצר איזשהו קמפיין. אחד, עם איזשהו מסר אחיד. כי המוח האנושי קולט מסר אחד, הוא לא יכול לקלוט יותר ממסר. אז הנה, כקמפיינרית, מה המסר האחד הזה שהיית מעבירה? אז זהו, תראי, אני לא בקיאה עד הסוף, אני להוציא עכשיו כותרת, לפני שלמדתי את הנתונים, קצת יהיה יותר קשה. אני אוהבת קודם כל ללמוד. בוא נתן לאלי. יאללה, אלי, תן לנו את הקמפיין, החזרה לעבודה של הצעירים מהחלה. כולנו חוזרים לשגרה, זו הכותרת שצריכה להיות. אחלה כותרת. יש? עובר אותך, רותם? כולנו חוזרים לשגרה, זה נהדר, אבל זה עוד לא... אלא אם כן, בתת המסרים, זה מסר העל, ובתת המסרים מתחילים להסביר איך חוזרים לשגרה, איך זה מתבצע, מתי הם כן מקבלים חל"ת, מתי הם לא מקבלים חל"ת, אם מישהו יצא מהחל"ת וחזר לעבודה, ואחר כך שוב יש סגר, מה, איך, אז אני אגיד לך מה אני הייתי, שומר על הקיום הכלכלי שלו. פיתחתי את הרעיון בראש שלי, הייתי לוקחת פרסומת שבה בחורה מנסה להיכנס לחנות בגדים, אבל היא לא יכולה כי אין מוכרות. חבורה של חבר'ה צעירים מנסים להיכנס לבר, אבל הם לא יכולים כי אין ברמנים. וכן הלאה, וכן הלאה, וכן הלאה, הנה, יאללה, יש לנו קמפיין. דניאל, את מבוזבזת, את צריכה לבוא לעבוד איתי. אנחנו סוגרים, הנה, שלושתנו סוגרים את הקמפיין בקבוצה, הנה הנושא הבא שלנו. השחקן משה יפגי הורשע בצהריים בכל סעיפי האישום המקורי לאחר שבית המשפט המחוזי בחיפה קיבל את ערעור המדינה על זיכויו בכל האישומים. לפיכך יפגי הורשע כעת בחמישה סעיפים של מעשים מגונים והטרדה מינית כלפי ארבעה אנשים. את הערעור הגישו הן הפרקליטות והן יפגי עצמו שסירב לומר דבר עם כניסתו לאולם. כעת יוחזר התיק לבית משפט השלום בחיפה שיצטרך לגזור את דינו מחדש. טוב, משה יפגי, למעשה הערעור נגדו מתקבל, ואפשר לומר שכל הסעיפים למעשה מתקבלים, כל חמשת הסעיפים. אני רוצה לדעת... מה הם חמשת הסעיפים? כל הסעיפים שהיו נגדו, כמובן הראשון שבהם זה הטרדה מינית, הכל מתקבל. עד כמה רותם לקמפיין Me Too היה חלק... בקבלת הערעור הזה, כל המודעות הזו שנכנסה, כל הקמפיין הגדול הזה, עד כמה זה קשור? תראי, דניאל, בערך משנת 2018, מהרגע שפרץ קמפיין Me Too, התחלנו לשמוע על עוד ועוד אירועים, על ידי נשים שהוציאו מהאוב כל מיני חוויות לא נעימות שהם חוו בעיניים שלהן בתקופות מסוימות. אני פחות מתחברת לחלק הזה. אני חושבת שאם במשך 30 שנה האירוע הזה לא הטריד אותך, קמפיין Me Too הוא לא הדרך לעשות שיימינג לגבר שנגע בך או זרק לך הערה לפני 30 שנה, כשבעצם כל הנוהג היה נוהג אחר, אנחנו לא מכירים אותו, ולכן צריך, זה דבר אחד. דבר שני, משנת 2018, את לא תאמיני, אבל הנה לך נתון מדהים, ארגוני אנשים הצליחו לגייס על גבם, שעל גבו של קמפיין Me Too, מיליוני שקלים, למרות שהארגונים האלה לא ביצעו בפועל, דה פקטו, אף סיוע כמעט. לכאורה, אני לא רוצה ליפול משפטית, אבל מעיון בתיקים שלהם, כמעט ולא בוצע עבודה דה פקטו. זאת אומרת, הקמפיין הזה סייע לארגוני נשים לבצע גיוסים של מיליוני שקלים, כן. שהפעילות הזו, הכסף הזה לא הלך לשום פעילות חוץ מי... בוא נחזור למשה יפגי רגע. אלי, אתה רואה היום את ההפיכה לפי הערעור, מה חושב? א', טוב שהאמת יוצאת לאור, זה הדבר החשוב ביותר, אבל יש לי בעיה אחרת. יש לי בעיה עם כך ש... דווקא נגד אנשים מסוימים יצאו במלוא הכוח, כלומר, אם אתה קורא בעיתון הארץ, כל מיני דברים, לא ראיתי שם המון את יפגי, והתחושה שלי שיש איפה ואיפה,
אגב, לגבי השאלה שלך... באיזה אופן איפה ואיפה? לא הבנתי. שאם אתה איש שמאל, אז פחות רודפים אותך, אם בכלל. אוי, נו, באמת, איזה קשקוש. אני ציפיתי ממך ליותר, אלי, נו, באמת. תאהבי את זה או לא תאהבי את זה, אבל זאת המציאות. אוי, אין שום קשר. אולי אם אתה ידוען או לא ידוען, אז יש לזה, כן, השפעה. לא, לא, זה הרבה מעבר לזה. לא, לא, ימין ושמאל זה ממש לא נכון. זה הרבה מעבר לזה, ואין כמו איבגי כדי שהוא יהיה קייס סטאדי. אני ממש, ממש לא מסכימה איתך. אני כן מסכימה לפרט של ידוען. ברגע שזה ידוען, מספיק שהוא אמר לך איזה יפת, וואו, מה עושים מזה, חבל על הזמן. ופה אני ממש לא מסכימה עם האירוע הזה, אבל בוא, ימין ושמאל, גם לפה אתה מכניס אותו. ימין ושמאל לחלוטין, את יכולה לחלוק על זה, אבל זה מה שאנחנו מאמינים בו. אני לא רק חולקת על זה, אני ממש לא מסכימה עם זה. ואני מציע לך גם לבדוק את העניין הזה. עכשיו, דניאל, לשאלתך, טוב שהאמת יוצאת לאור, טוב שהצדק נעשה, וזה הכל, ואני מקווה שבעתיד למען יראו וייראו. למען יראו וייראו, דיברתם פה קודם על ידוענים שחוטפים יותר, אלי, זו הייתה דוגמה טובה ללכת עם משה איבגי למען יראו וייראו? א', במידה והוא עשה את זה, התשובה היא כן, אבל כן. זה לא רק הוא. אני אתן לך דוגמה שלא הרבה אנשים מכירים. רבקה מיכאלי הרי יצאה בצדק נגד אנשים שהטרידו מינית, אבל רבקה מיכאלי, שאישה באמת יקרה, היא הייתה חלק מהעולם הזה, היא שתקה במשך שנים, ואז אתה בא ואומרת לעצמך, למה היא לא יוצאת נגד משה איבגי? למה היא לא עושה את זה? למה איפה ואיפה הזאת ואיפה הזאת? כלומר, אם אנחנו... אז זה בטח גם קשור לימין ושמאל, לא? לא... זה קשור לימין... ייתכן מאוד, אבל אני שואל את עצמך. די, לא. למה זה כן וזה לא? זה מה שאני שואל את עצמי. בואי נניח ששניהם עשו את המעשים, אותו מעשה. למה זה כן וזה לא? או שאנחנו מחפשים את האמת, או שלא. ואם את לא רוצה לחפש את האמת, אם את רוצה סטנדרט כפול, תודי בזה, רק שנדע שזה קיים. תגידו, מתי אתם חושבים שיבוא הקמפיין מיטו הבא בתור, שזה יהיה בעצם הקמפיין של הגברים? אני אשאיר איזה שם. רגע, שיגיעו... זה מנטו, עם אין בסוגריים. שיגיעו הגברים... התפרצת לדלת פתוחה, הקמפיין הזה יושבת לי בראש כבר חודשים. אנחנו רק נסביר מה הוא עושה, שזה גברים בעצם שיבואו ויגידו, מיטו, הלכתם רחוק מדי, אולי היו דברים, כלומר, אנחנו יודעים שבתוך כל התופעה של הטרדות מיניות, יש גם באמת הרבה גברים שמכניסים אותם לתוך זה, ממש בכוח וממש לא לצורך. מתי יגיעו, ייצאו הגברים החוצה ויגידו עד כמה הזיקו להם עם ההגזמות? אלי, אתה דווקא. לדעתי, יהיה כזה דבר או שהאגו הגברי לא יאפשר את זה? לא, אני אגיד לך מה. העולם שבו אנחנו חיים הרי הוא עולם שמשתנה על פי דפוסים. כולנו הרי מכירים את זה. למשל, פעם להיות הומוסקסואל ולסבית היה נגד לחוק בישראל, בעולם המערבי כולו היום זאת נורמה מקובלת. כלומר, נכון. לא יוצאים נגדה. העולם משתנה. העולם משתנה. או למשל, להקות נשים הייתה נורמה. נכון. אני למשל ראיתי השבוע תוכנית על קרמלה. גם להקות ילדים, זה היה חלק נכון, מחינוך. נכון, זה נכון. לא היה משהו שהוא בידור. היה פסול כמו היום. והנורמות משתנות כל הזמן. אני רק אציין, ראיתי תוכנית על קרמלה בוכבוט, שהיא אישה שסבלה המון. היום זה כבר לא מקובל, זה לא אומר שאין אלימות כנגד נשים, אבל החברה לא מקבלת את זה. כן. מה שאני בא לומר, שאני מניח שיתפתח דפוס פעולה, שגם גברים יצאו נגד הדבר הזה, אל תתפלו שזה יקרה, זה יבוא, כי בסופו של יום החברה משתנה כל הזמן, ועולים כן. כל הזמן דברים חדשים. כן, אז מתי יקרה כזה דבר, רותם? לגמרי, שאלה טובה, אני חושבת שמספיק. אני חושבת שאנשים, לגברים יותר קשה לצאת עם דבר כזה, גם לנשים היה קשה לצאת עם מיטו, זה לקח זמן, נכון. כמה זמן את מעריכה שייקח? זה אני, עשור או שנים בודדו? אני לא יודעת לומר זמנים, אני יודעת, אני בעניין הזה מסכימה לגמרי עם אלי, אני חושבת שזה יצא, יש לי כבר קמפיין כתוב הרבה מאוד זמן, קוראים לו מן טו שזה לקוח, הזמין אותו okay. בסוף, לא רצה לצאת. למה? בדיוק למה, למה הוא לא רצה לצאת? כי הוא פחד מה יגידו אני לו? אני לא יכולה לחשוף. אני לא יכולה לחשוף. תני לנו רמז. אני לא... רמז, מאיפה זה הוביל? אולי בהמשך היחסים בינינו נבנה אמון ו... אני אנסה אבל לענות לך. אבל בקצרה ואנחנו מסיימים. זה יצא כשתהיה כבר מסה קריטית. אוקיי. כשתהיה מסה קריטית, שזה יבנה עוד סיפור ועוד סיפור. לא בטוח, אני דווקא לא מסכימה. אלי, יכול להיות שמספיק האחד הזה, שיצא עם איזשהו קמפיין ופשוט... כן. או המשפחה שלו, שגם סבלה מזה, רעייתו, הילדים, שגם סבלו מהעניין הזה ולא... לא באשמתם וגם לא באשמתו, הם יהיו אלה שהרימו את הכפפה. תודה רבה ליועצת האסטרטגית ומנהלת המשברים, עורכת הדין רותם טוני ולמנהל אגף קשרי חוץ של הליכוד, אלי ורד חזן. היה תענוג עם שניכם. תודה, תודה, דניאל. אנחנו סיימנו להיום, אחרינו ברדוגו ושוט עם יעקב ברדוגו, שיהיה ערב טוב. שאלתך, לצערי הביקור שלי באמירויות לא התאפשר בגלל אי הבנה, קשיים בתיאום
של הטיסות שלנו, שנבע מאירוע שקרה אתמול בהר הבית. לקח לנו כמה שעות טובות ליישר את הדורים עם ירדן. אנחנו יכולים לטוס, ואני יכול לטוס מעל שמי ירדן, אבל עד שהושג התאום הזה, בעצם הביקור היום לא התאפשר. ועל כן שוחחתי עכשיו עם השייח מוחמד בן זייד, מנהיג גדול, מנהיג של האמירויות, וסיכמנו על שלושה דברים. אחד, שיהיה לנו ביקור נוסף בקרוב מאוד. שתיים, שאנחנו נקדם את הדרכון הירוק בין ישראל והאמירויות. והשלוש, וזה חדשות חשובות מאוד לאזרחי ישראל, על הכוונה של איחוד האמירויות באמצעים שונים להשקיע במדינת ישראל סכום עתק של 10 מיליארד דולר, זה כמעט 40 מיליארד שקל, בפרויקטים שונים. פרופסור שמחון דיבר כבר עם ראש הקרן הריבונית של האמירויות, ואנחנו דנים כבר על הפרויקטים הספציפיים האלה. זה עוד אמצעי שיזניק את הכלכלה שלנו קדימה, ואני חושב שזאת שאלה שעומדת עכשיו בפני הציבור. מי יזניק את הכלכלה שלנו קדימה? אני או המתחרים בי, לרבות יאיר לפיד? אני חושב שהתשובה לזה היא ברורה, אבל אם יאיר לפיד ירצה לעשות עימות טלוויזיוני על העניין הזה, כמו על עניינים אחרים, ויודע שהוא מתמודד על ראשות הממשלה, אני חושב שהדבר הזה בהחלט יהווה שיקול חיובי בהחלטה שלי אם לעשות את זה.